עוד אנשים שידברו. אני מוכרח להעיר. כן, כן, אז תן לגנדי לסיים. חוסר הסובלנות של הדרג המדיני ושל חברי כנסת להשקפות, הם סובלנים נורא לגבי מיעוטים וכל מיני סובלים. הם לא סובלנים כלפי חברים לנשק. אז בבקשה, אני רוצה את התזה שלי להגיד בשלמות, ונא לא להפריע לי. עד מלחמת ששת הימים היינו במצב שהארטילריה של אויב, ארטילריה ערבית, כיסתה את השטחים החיוניים של מדינת ישראל, שהם נמצאים בירושלים, נמצאים לאורך שפלת החוף, בגזרה של תל אביב רבתי, למעט חיפה שקשה להגיע אליהם ארטילריה, כל השטחים החיוניים של מדינת ישראל היו מכוסים באיום ארטילרי של אויב. מדינת ישראל של טרם ששת הימים הייתה בעלת סיכון של קטיעה, הן בשרון, הן לגבי המשולש של אילת. אנחנו כמעט לא היינו יכולים להרים מטוס ישראלי אם הם היו מכניסים סוללות נ"מ, סוללות נגד מטוסיות, באזור של יהודה ושומרון. התוצאה... מה פתאום? מה פתאום? הם לא הכניסו מפני שעוד היו... הם עוד לא היו בשלב הזה של ההתפתחות מבחינת ההתעצמות הצבאית. זאת אומרת שבמצרים לא היה נ"מ. אני דיברתי על יהודה ושומרון. אני מציע שניתן לגנדי לסיים, שזמננו עומד להסתיים. אפשר להיות להתבצע? ודאי, לא. התוצאה של מלחמת ששת הימים... כן. אני ישבתי בשקט כשכולכם דיברתם על דברים אחרים. התוצאה של מלחמת ששת הימים היא כזו שהיא נותנת לנו עומק אסטרטגי, דבר שנעדרנו אותו לחלוטין לפני כן, השגנו אותו בכל החזיתות, איבדנו את זה כתוצאה מהסכם השלום בגזרה המצרית, אבל כתוצאה מששת הימים השגנו את זה בכל שלושת החזיתות. עומק אסטרטגי פירושו השטח, הטווח שבין העמדות הקדמיות לבין השטחים החיוניים. גם במושגים טקטיים, גם במושגים אסטרטגיים. את זה השגנו בששת הימים. הרחקנו את האויב, השגנו שטחים שאנחנו יכולים במלחמות עתידיות להרשות לעצמנו משיקולים טקטיים לסגת ולהתקדם לפי הצרכים. דברים שלא היה לנו אותם לפני כן. אינני נכנס לסוגיה הפוליטית, ההיסטורית, הזכות על הארץ הזו, השיקולים הדתיים והאחרים שהם במקרה לטעמי חופפים. אני מדבר בניתוח הצבאי הקר, כאשר אנחנו בוחנים את הישגי ששת הימים, ההישג הכי חשוב, פרט להישגים אחרים כמו החזרת כושר ההרתעה וכיוצא בזה, הוא בכך שאנחנו קיבלנו את השטחים. אני מבקש שמתי פלד יאמר את דעתו, שהיא ודאי דעה שלא תחפוף לדעתו של גנדי בעניין השטחים. ואני לא אפריע לו כמו זה. בבקשה. אני הזכרתי, מה שכולם כמובן מאשרים, שמשה דיין התנגד להיכנס לרצועת עזה. ואני זוכר גם את הנימוק שלו. אני לא רוצה שניכנס לכאן הצרעות הזה. והוא בעניין זה הלך בעקבות מה שלימד אותו מורו הגדול, בן גוריון, שבשעתו כשהחזקנו את רצועת עזה לא הייתה לו מספיק סבלנות לחכות עד שנצא משם. השיקול הזה... 56. אתה היית משה? כן. שאלת על ערבים? כן. דיכא אותם עד עפר. השיקול הזה, עד כמה מדינת ישראל יכולה להרשות לעצמה, ובכלל איך היא יכולה להתמודד עם שליטה באוכלוסייה ערבית גדולה, השיקול הזה שהיה די מצוי ודי מקובל עד לאותה החלטה שאני אישית לא יודע אגב איפה התקבלה ומתי התקבלה, ללכת ולכבוש את כל הגדה המערבית, ללכת ולכבוש את רמת הגולן, השיקול הזה נשכח לחלוטין. פתאום חדלו לראות את העובדה שמדובר בשטחים מאוכלסים בצפיפות, כשיש לו נותן לדעתו על השאלה מה יהיה לאחר שנכבוש אותם. היה ברור שמבחינה צבאית העניין ניתן לעשות בקלות, ואומנם זה נעשה בקלות, אבל מה יהיה אחר כך? וכאשר לפתע עמדו בפני התופעה שיש אוכלוסייה ערבית, כאשר הוא הופיע המשלחת הראשונה בפני מי שאז היה המושל הצבאי הראשון, ויויאן הרצוג, בהצעה להגיע לאיזה הסדר מדיני לאור המצב החדש. זה כבר היה עם המושל השני. ויויאן הרצוג היה השני. לא חשוב. לא, ויויאן הרצוג עשה את זה. והוא גם דיווח על זה. כן. ובכן, איש לא ידע מה להשיב להם. ההחלטה החפוזה הזו, להיאחז בעילה כמו הפגזה פה והפגזה שם, ואולי כחדירה לארמון הנציב,
כעילה לכבוש את כל השטח, מבלי שאיש יודע מה נעשה בו, מבלי שאיש יודע איך אנחנו נתמודד איתו, זו הייתה השגיאה הפוליטית הגדולה שנעשתה במהלך מלחמת ששת הימים. ואת השגיאה הפוליטית הזו שנעשתה בהיסח הדעת, וללא כל שיקול דעת מעמיק, וללא כל הערכת מצב, את השגיאה הזו אנחנו אוכלים עד היום, כשאיש איננו יודע בכלל איך להיחלץ מהבעיה הזאת. אני אמרתי בשעתו, אחרי שהמלחמה נגמרה באחד מדיוני המטה הכללי הראשונים, שבדרך כלל אנחנו יודעים מהתיאוריה הצבאית שמלחמה היא המשכה של מדיניות. המלחמה הזו נתנהלה ללא מדיניות, ואת התוצאות אנחנו רואים היום. אני מציע שניתן כמה דברי סיכום, ניתן לאריק שרון להשיב על העניין הזה, ואולי נוסיף עוד שאלה, האם באמת הזמן בגדה המערבית פועל לרעתנו? אני מניח שקראת כמו כולנו את המאמר של דוד גרוסמן, הזמן הצהוב. פה יש איזון בתפיסה לא, של תוצאות המלחמה. אנחנו נגיע גם אליכם. גם יש עובדות שלו. בהחלט, בבקשה, אני מבקש רק שאריק יחשיב עכשיו, ואנחנו נגיע גם אליכם, בבקשה. אני רוצה במילה אחת לומר על ביטוי שהשתמשנו בו כאן ליד השולחן, שזו הייתה מלחמת אין ברירה. אני רוצה לקבוע שמלחמת ששת הימים לא הייתה מלחמת אין ברירה. היא פשוט הייתה מלחמה שטעמה את הקונספציה הביטחונית שלנו מאז הוקמה מדינת ישראל, שהיו בה כמה אלמנטים שאנחנו לא יכולים לתת לאויב להיות תוקף ראשון. ישראל לא יכולה. זה טעם את תפיסתנו שיש להעביר את המלחמה לשטח אויב. זה טעם את תפיסתנו שיוצאים למלחמה לא רק בגלל סכנה צבאית, אלא גם בגלל אובדן הרתעה, ואפילו מנימוקים אחרים. כתוצאה מכיבוש סיני, אולי היו כאלה שחשבו שאפשר בדרך אחרת, אולי חשבו שאפשר יותר מהר. בסופו של דבר הגענו לשלום עם מצרים. חתמנו הסכם שלום עם מצרים, אני חושב שזה אחד ההישגים הגדולים ביותר של מדינת ישראל. מה עם המרחב ומדינת ישראל זכתה, צריך להבין, אנחנו עשינו ויתורים גדולים, אבל גם המצרים עשו ויתורים. המצרים בסופו של דבר הסכימו שלתמיד רצועה של 150 קילומטרים היא רצועה מפורזת. זה לא ויתור קל, לא שאנחנו לא ויתרנו. זה השגנו בסיני. מה לגבי ירדן? ברמת הגולן אנחנו השגנו, לפי דעתי, הישג חשוב ביותר. יש את כל חיים נורמליים לאצבע הגליל. השגנו ביטחון לנושא המים. צריך לזכור שהמלחמה, אמנם פורמלית התחילה ב5 ביוני 67, אבל מעשית ההידרדרות התחילה עוד מנובמבר 64, כשהערבים ניסו להטות את מקורות הירדן. השגנו ביטחון לכך. השגנו את אותה הגנה לרמת הגולן, בוודאי מול המצב של היום שסורים יושבים בלבנון, אנחנו בהחלט, אני חושב שאנחנו מבטיחים את עצמנו בצפון בצורה הטובה ביותר. ההישג הגדול ביותר הוא ההישג שלנו ביהודה ובשומרון. אינני מדבר רק על העניין ההיסטורי, למרות שהעניין ההיסטורי הוא מרכיב בלתי נפרד מן העניין, אבל מבחינה ביטחונית, לפי דעתי, לא ניתן לקיים את מדינת ישראל בגבולות הקודמים, ואני חושב שכאן זה אולי ההישג המשמעותי הגדול ביותר. אף אחד במדינת ישראל לא דיבר שנים קודם על זכותנו ההיסטורית על יהודה ושומרון ועזה. אני הייתי מאלה שהייתי מדבר על כמה דברים כאלה, ורצו להרוג אותי על זאת. ולא דיברו על זאת. לא היית יחידי. הייתי בין היחידים, לא שמעתי אותך נואם על זה בפום. אני כן נאמתי על זה בפום. כן, סליחה רגע, תנו לי לגמור. בבקשה, תנו לו לסיים. תנו לי לגמור. איש לא דיבר על ההכרח לכבוש את כל מרחב סיני בשביל לפתוח את המיצרים. היו מחשבות, וחיים היה אחראי לאחד התכנונים, איך לקחת את המיצרים במחטף. לא היו תכנונים לכיבוש הגדה המערבית, יהודה ושומרון. זה היה עוד לפני מבצע קדש. בסדר, אני לא מתעסק. תודה רבה, אני הייתי צריך להיות האוויר שלך אז. תנו לי, בואו נלך הלאה. לא היו תכנוני מגירה לכיבוש הגדה המערבית. היה תכנון היה תכנון מגירה לעלות להר הצופים במקרה ששיירה נדפקת. גם וגם. תן לי, פרגול 1 ופרגול 2, תסלח לי. פרגול 3 לא היה, אני רציתי לעשות אותו, אז לא נתנו לי לעשות אותו. אפילו באת לבדוק אותו אצלי. בואו נתקדם מהרמה הטקטית לרמה האסטרטגית. אני מצטער מאוד. כל אחד יכול פה להגיד מה שהוא רוצה. היה פרגול 1, זה במקרה כששיירה נעצרת בדרך להר הצופים, כתוצאה מזה פתיחת הדרך להר הצופים. פרגול 2 היה מניפה שנפתחת כתוצאה מהידרדרות לכיבוש כל הגדה. לא הייתה תוכנית שאומרת שמתחילים בג'נין, או מתחילים ברמת רחל, או מתחילים בטול כרם, או מתחילים בקלקיליה.
כן? תוכיח לי. אז רגע, דקה. עכשיו, ארכיון צה"ל מסודר. גנדי, תן לי. אני ניסיתי לעשות פרגול 3 וזה ירד מהפרק, אבל עזוב כרגע את הנושא. יש תכנונים שקודמים בואו נתקדם. נסיים. דקה אחת, התפיסה, ומדיניות. הבעיה שלא הייתה תפיסה מדינית על מה שהולכים לעשות. היה מקרה של הידרדרות, ואנחנו הכינו את האויב. אחר כך קמו ואמרו, יש התפתחות. אני חושב שמה שקרה, ואריק אמר נכון, שאחת התוצאות החיוביות זה שלום עם מצרים. אני חושב שאחת התוצאות החיוביות תהיינה שלום עם ירדן. אני חושב שאחת התוצאות החיוביות תהיינה ששלום עם סוריה. ומי שחושב שאנחנו לא נצטרך לשבת ולדון גם על עתיד יהודה ושומרון, שזה נחתם בהסכמי קמפ דיוויד, ועל זה חתם מנחם בגין, שהסטטוס הסופי של יהודה ושומרון ייקבע לאחר תהליך. מי שקובע שלאחר... הסטטוס הסופי, זה המונח. בנינו מאז הרבה שם. הסטטוס הסופי של יהודה ושומרון ייקבע לאחר תהליך. מלך חוסיין הציע שלום ב-72, למה לא קם שלום מאז? הוא רצה הכל. גם היום הוא רוצה הכל. אז אם זאת תהיה עמדתו הסופית, אז על הבסיס הזה לא יהיה שלום. זאת אומרת... הוא יצטרך להתפשר. אולי מותר לי להגיד עוד דבר אחד? ההשוואה של ירדן למצרים איננה תופסת לפי זה. אולי אפשר להגיד עוד מילה אחת? למצרים מילה אחת אחרונה. דקה, אחר כך נוכל לחזור לחיל אוויר. יש עוד נקודה אחת. יכול להיות שאילולי 6 הימים, כשהיינו מגיעים לשיחות שלום, היום מדברים איתנו על 47. יכול להיות, אני לא אומר, זה יכול להיות. היו מדברים איתנו על תוכנית החלוקה של 47. היום מדברים איתנו על תוצאות של מלחמת 48-49, גבולות 67. אני רוצה משפט אחד לשייקה גביש ואחר כך דברי סיכום של יצחק רבין. אי אפשר שלא לסכם את מלחמת 6 הימים בכמה דברים עיקריים שהם תוצאת המלחמה. אחד, מעמדה של מדינת ישראל השתנה לחלוטין אחרי המלחמה הזו. 2, הייתה עלייה גדולה למדינת ישראל. 3, נוצרו התנאים המוקדמים ליצירת השלום במזרח התיכון. דבר אחד אני רוצה להוסיף. יש מי שחושב שבמלחמת 6 הימים נזרעו הזרעים של יום כיפור, מחדל יום כיפור, וזה לא נכון. לא ב6 הימים נזרעו הזרעים. דברי סיכום של הרמטכ"ל, יצחק רבין. אני רוצה לומר. סגן הרמטכ"ל, משפט אחד. סגן הרמטכ"ל, עוד משפט לסגן הרמטכ"ל. אם ככה משפט לתוצאות, אין ספק ש6 הימים ותוצאותיה שיפרו את מצבנו האסטרטגי לאין ארוך. אבל העמיסו עלינו בעיה דמוגרפית קשה מאין כמוה. והבעיה שעמדה בפני ישראל מאז ועומדת היום, איך לא להתפרק מהיתרון האסטרטגי הטריטוריאלי, ולא להעמיס עלינו את האסון שהתמונה הדמוגרפית הנוכחית יכול להמיט עלינו. זוהי הבעיה, ואיננה בעיה צבאית, היא בעיה פוליטית. ועכשיו באמת משפט סיכום אחרון של הרמטכ"ל יצחק רבין. מספר משפטים. מדיניות הממשלות שהיו בשלטון עד מלחמת 6 הימים הייתה להשיג שלום בקווים שהיו עד אז. לא הייתה מטרה מדינית שהודרך הצבא לאורה להרחיב את שטח מדינת ישראל. באותה מידה, הצבא, בידיעת הממשלה, הכין תכנונים לכל מיני אפשרויות, כולל השתלטות על שטחים. עכשיו, אני מעריך שמלחמת 6 הימים הייתה מלחמת אין ברירה, ואומר מדוע. בתנאים שנוצרו, שעיקר הכוח הצבאי הערבי היה מגויס, היה מרוכז בקדמת סיני, בגדה, בצבא העיראקי בתנועה, הסורים, היה מחייב אותנו להחזיק חלק גדול מכוחות המילואים מגויסים. זה לא הסואץ, זה לא נהר הירדן, זה לא רמת הגולן, זה היה הקו הירוק. עם ירושלים חצויה. עם תלם ברצועה. ולכן, ואני אינני יודע, לאור מה שהתפתח מ-15 במאי ועד 5 ביוני, האם הערבים בשקרונם לא היו גם עושים עוד מהלכים. אבל בוודאי אל מול גיוס מתמיד,
אפשרות של התאפסות לעוד מהלך, לדעתי זו הייתה מלחמת אין ברירה. הדבר השלישי, אין לי ספק שהמלחמה מבחינת הנחיית הדרג המדיני הייתה מכוונת קודם כל נגד מצרים, כי זו ביצעה אקט של מלחמה. את ירדן וסוריה תקפנו רק לאחר שהן שלחו את חילות האוויר, לא את ההפגזות, לא את הכניסה לארמון הנציב, רק לאחר שחילות האוויר של ירדן, סוריה ועיראק תקפו מטרות בישראל. שכחנו, תקפו את סנג'ין על יד עכו, ניסו לתפוס את רמת דוד, את נתניה, את כפר סירקין, מהאוויר. ורק אז הותר לחיל האוויר לתקוף את חיל האוויר, ורק אז בשלבים, בשיטת סלאמי, בלי ראיית התמונה הכוללת, הגענו כשהמטרה הייתה להוציא את הכוחות הצבאיים מיכולת המשך מלחמה. לא שטח היה קרדינלי, אלא להוציא את הכוחות הצבאיים. הדבר בתוצאות. המלחמה נתנה לנו בפעם הראשונה שטחים שהיוו עומק אסטרטגי בלתי רגיל אל מול המדינות שרצו בהמשך מלחמה איתנו. 2, יכולת להשיג את המדיניות של הממשלות שקדמו למלחמת ששת הימים, להשיג שלום על הקווים שהיו. ללא ספק, זה הוכח במקרה המצרי. באשר למה תחתור ההנהגה המדינית של ישראל עם השטחים שישנם, זה פתוח. את זה ניתן היה להשיג בתוצאות מלחמת ששת הימים. ולכן, אני לא אומר מה צריך, האם אפשר לחזור ל-67. אני שייך לאלה שלא מאמינים שאפשר לחזור ל-67 ואסור לחזור ל-67. אבל מבחינת תוצאות המלחמה, להשיג את היעדים המדיניים שלפני המלחמה, תוצאות המלחמה היו יכולות לתת. אדוני הרמטכ"ל, רבותיי האלופים, עצם ההתכנסות שלכם כאן, כעבור שנים כל כך ארוכות, חיפתה, ואתם נראים טוב בהחלט, ההתכנסות הזאת חיפתה, כך אני מקווה, על הרבה דברים שרציתם לומר, שלא יכולתם לומר בשל הזמן המוגבל. תודה לכולכם שהגעתם הערב, ואני מציע שבאמת נזמין את הפורום הזה, נקבע עוד פגישה. עוד 5 שנים יש יובל ה-25 למלחמת ששת הימים. ותרשו לי לקוות בשם כולנו שהפגישה הזאת ביובל ה-25 תתקיים במצב של שלום כולל במזרח התיכון, אולי יותר מאולי, בזכות המלחמה שעשיתם כולכם ביוני 67. ערב טוב לכם, תודה רבה, חג שמח ולהתראות. Thank you.